להעביר את הכדור. זהו פריימו שרואה את זה יפה. שניים ושניים עכשיו במתפרצת. הנה נמתין להתערבות. כדור הולך פנימה שוב לפריימו. בלאט, לאדם אריאל. שניים הבאים למטווח, כן? של אדם אריאל, תמיר בלאט מוצא אותו יפה, גם פה ניב משגב חייב לצאת אליו יותר, מכיוון שאדם... ירון סקוט יחזור, רק ירד. זלמנסון, בלאט, חזרה זלמנסון. אין שמירות, אה? זלמנסון, עדיף לו שיהיה עם הפנים לסל ויתמצל את המהירות. פה אנחנו רואים את הסל הקודם של זלמנסון. בלאט. זלמנסון, לוקח את זה על השמירה של אלכסנדר. שעון דקה 14. זלמנסון עונת יחזור, ובינתיים אדם אריאל פשוט נהדר. שניות אחרונות, בוא נראה מה ירושלים עושה, היא חוזרת מפסק הזמן. בלאט מקבל את זה, מנסה לסדר לעצמו זריקה, מרים את זה לתומאס! הוא מקבל מחיאות כפיים מאוד את קטש, ובצדק. כנראה חסימה בגב גם, בוא נראה, לא, לא הייתה חסימה בגב. פשוט אף אחד לא יכול היה לעזור, מסירה רחבה מאוד וגם סיומת. חילוף, בלאט. פאול, וכמעט צריך. עם זלמנסון, לבלאט, שבע לזרוק. מכניס לזלמנסון עבירה עליו. ועם סקוט כמובן, הנה בלאט. איזה כדור! משהו פנטסטי. שים לב, תלמון אחד, במקרה הזה זה מספיק. סירי שם. עשרה אסיסטים, ו-15 נקודות לתמיר בלאט בערב הזה.